40 שנה מחפשת משפחת טייב את התשובה לשאלה מה עלה בגורל בנה ציון. הוא שירת במוצב החרמון והיה קשר. ביום השני למלחמה הוא נהרג, או כך לפחות קבע צהל. אבל מאז הוא הוכרז נהדר וגם הופיע באורח פלא ברשימת השבועים שהגיעו לסוריה. שרשרת תקלות, סתירות, טעויות בגרסאות הרשמיות וגם התנגדויות של המדינה הובילה את המשפחה עד בגץ כדי לנסות לפתוח את הקבר ולראות מי קבור שם. הנה כתבתה של יפעת קידר, תחקיר הדס כהן, ציון טייב, חי או מת בחרמון. במשך 40 שנה קטי ואביה מחפשות את אחיהן ציון. מוצב החרמון זה המקום האחרון שבו נראה ציון טייב. המוצב נפל בידי הסורים כבר ביומה השני של המלחמה, וציון הוכרז נהדר ואחר כך שבוי, ובו בזמן גם הרוג. העובדות הסותרות של הצבא מובילות את בני משפחתו לשאול לא רק מה היו נסיבות מותו, אלא גם אם יש סיכוי שבנם עדיין בחיים. אנחנו נפתח ונדע בדיוק מפה, נראה להם את האמת. האמת של 40 שנה לא יוצאת להם, אנחנו נוציא את האמת לאור בכל מחיר. יש לי שאלה מאוד פשוטה אליך. איפה נמצא ציון טייב? בקבר. בטוח? באלף אחוז. בשנת 2005 מינה צהל את אלוף משנה במילואים משה גבעתי לחקור את הקרב על החרמון ולפתור את תעלומת ציון טייב. בשישה באוקטובר, כשפורצת המלחמה, ציון טייב, על חותן צעיר, נמצא במוצב החרמון הישראלי, אחראי על תפעול מערכות קשר מסווגות. הסורים בעצם משתלטים על גג, על החלק העליון, על הגג של המוצב ועל חצר המוצב, ואנחנו, אני יודע לומר בוודאות איפה הלוחמים התרכזו בחלק הפנימי של המוצב. בבוקרו של 7 באוקטובר הקומנדו הסורי משתלט על מוצב החרמון מבחוץ ועל חלקו העליון. מאומת אלוהים, אשן, אבק, קולות נפץ, ואני מוצא את עצמי עם קבוצה קטנה, מתחילים להסתובב בתוך מחילות חשוכות. מדי פעם אנחנו שומעים את הסורים מסתובבים ומתארים את המוצב. בנקודת זמן מסוימת עובר איזה לחש שאנחנו מנסים לפרוץ החוצה. 27 חיילים שמסתתרים במחילה מטפסים לכיוון הגג. הראשון מזהה את הסורים, זורק רימון ומחוסל במקום. 4 חיילים יוצאים אחריו, שלמה לנקרי בתוכם. קשה, קשה. אני כבר רואה מפה את הגג של המוסף, את היציאה לגג, את הכניעה, מי שנהרג, את הירידה מהגג, הידיים של הסורים. בתקיפה הסורית על מוצב החרמון נהרגים 13 חיילים, 31 נתפסים ומובלים לשבי הסורי בדמשק. הצלב האדום הודיע למשפחת טייב שציון נמצא עם השבועים. מה שחשוב לי להראות לכם זה את רשימת השבועים מיום ה-27 לנובמבר שהכי מופיע ברשימה הזו, והוא ברור לגמרי, והוא מופיע כאן ברשימה במספר 10, 218, 37, 29, באיזשהו מקום זה תן נחמה, כי עד לפני שראינו את התמונות, או לפני שהשבועים הגיעו, אנחנו ידענו שהוא רק נהדר. מספר 17 ברשימת השבועים הוא שלמה לנקרי. את ציון זכה להכיר כמה ימים לפני נפילת המוצב. כמה זמן היית בשבי? 9 חודשים. מזהה פה את עצמך? אני מזהה את עצמי פה. אני מספר 14. ציון טייב היה שם? אני לא ראיתי אותו. ב-24 באוקטובר, צה"ל כובש שוב את מוצב החרמון. במקום נמצאו גופות חללים.
הן מועברות לבית הקבורות הצבאי בנהריה, ואחת מהן מזוהה ונקבע כי הרוג הוא ציון טייב. ההודעה על מותו ועל קבורתו לא נמסרה למשפחה. ב-24 לאוקטובר לא ידענו שום כלום, ידענו שהוא שבוי, ועדיין קיבלנו מכתבים מהצלב האדום עם הנחיה מצהל מה לכתוב ומה לא לכתוב. ב-21 בדצמבר, חודשיים לאחר שנקבע מותו של ציון טייב, מגיעים נציגי הצבא להודיע למשפחה. אני זוכרת שהייתי בבית ספר, אני זוכרת שבאו אלינו, באו לכיתה שלי, ואני שמעתי במדרגות שקוראים את השם שלי, והפירו אותי הביתה. וכולם שם בבכי, בצלחות, וכל זה, זה מה שאני זוכרת. לא רק שהמשפחה מקבלת את ההודעה על מותו באיחור של חודשיים, אלא שגם מספרו האישי של ציון בהודעת הקבורה שגוי. פה מדובר על הודעת קבורה. אנחנו רואים כאן את המספר האישי, המספר האישי הזה לא של ציון. אבל כתבו פה טייפ ציון. וזה לא ציון. זיהוי חלל נעשה על פי שלושה פרמטרים. טביעת אצבעות, חפצים ומסמכים אישיים שנמצאו על גופת החלל, עדויות של חיילים שזיהו את החייל שנפל. אני מחזיקה למשל מסמך או קובץ מסמכים ששם כתוב זיהוי חלל. איך חלל שנמצא בשטח או במקום אחר, איך הוא מזוהה, על ידי מה? כתוב באופן כללי שאין אפשרות לזהות מקבורי החרמון. ואחר כך תיאור של בגדים, פנימיים, חיצוניים, משקפיים, מעיל, דגמח או לא דגמח. קביעת הזיהוי עם החלל זוהה על סמך מה? והמקום הזה ריק. הם לא זיהו אותו על סמך טביעת אצבע ולא על סמך שום דבר אחר. הגופות זוהו כל אחת בשיטתו. איך זיהו את ציון טייב על פי תיק החלל? לקחו טביעת אצבעות והלכו למאגר של משטרת ישראל, שזה המאגר היחידי אז לטביעת אצבעות, ובמקרה כמה שנים, שנתיים לפני כן או משהו כזה, כשהוא היה נער צעיר, הוא כנראה גנב אופניים ממישהו או שנחשד בגניבת אופניים, ולקחו מן הטביעת אצבעות שהייתה במשטרת נהריה. וכשישבו את טביעת האצבעות, זה התאים אחד לאחד. זה המסמך שלמעשה הצבא יכול לקבור אדם, או להכריז עליו כחלל, אם יש להם טביעות אצבע. יש פה מספר תיק, מדור מזפ טביעת אצבע, השוואה, לא עולו כל טביעות. בצוף הזה הוא מוחזר החומר. שמכל חללי החרמון, הזיהוי הוא ודאי. המשפחה מבקשת הוכחות, שורה של תקלות, ריבוי גרסאות ועובדות סותרות, מעוררות הרבה ספקות ובעיקר את השאלה, אם ציון אכן נהרג בקרב. ומפה קם התסכול הגדול שלנו, מדוע הצבא לא פותר את הסאגה הזאת על ידי פעולה פשוטה ביותר, בדיקת DNA ולהביא שקט. מצד אחד צהל מודיע על מותו של ציון, אבל מצד שני ממשיכים להגיע דיווחים של הצלב האדום שציון נמנה עם השבועים בדמשק. סך הכל הולכים 31 איש לשבי, יש תמונות שלהם, רואים אותם, צלמים מצולמים על ידי צלמי עיתונות זרים, והתמונות מגיעות לישראל, זאת אומרת, המשפחות מתחילות לריב, זה הבן שלי, זה הבן שלך. מה שלא נאמר למשפחה הוא שצהל כבר זיהה ששבוי מספר 10 הוא למעשה אפרים זינגר ולא ציון טייב. הם מתחילים לעבור בינינו ולהוריד את הכיסוי מהעיניים, וזה אותו שלב שאמרתי לעצמי, אתה עכשיו מזדקף הכי גבוה שאתה יכול ומנסה לקלוט כל זווית של מצלמה, כי זה דרישת השלום שלך בבית ואולי גם תעודת הביטוח. בשעה 11:07, נחת בלוד המטוס הלבן נושא סמל האום. למעלה משבעה חודשי שבי באו אל קיצם. ביוני 74 השבועים חוזרים הביתה למשפחות הנרגשות. אביו של ציון נקרא לקבל את פניו בנמל התעופה. אבל ציון לא שב. מה היה בבית? מה יכול להיות? מה יכול להיות? ריקודים? שירים? כל אחד אני לא יכולה לסגור הרבה. אני היום, אני לא בת אדם.
אני לא בת אדם. אני זוכר את השינוי שחל, את השוני שחל, במצב רוח, בכל הדינמיקה אולי, אבל אני זוכר את זה מזווית של ילד, אני חושב, אני חייב להודות, וכנראה שבאמת יש לי אמא מופלאה וגם אחיות מצוינות, כי הם מדרו אותי מהדברים שכנראה לא הייתי צריך לראות, וניסו שתמיד סביבי יהיה לי כל מה שהיה לי קודם. ואבא שלי פעם אמר לי שהוא לא יחזיק מעמד, והוא יודע שאני חזקה. משתי האחיות שלי, אחי הקטן היה קטן קטן, היה בן 7.5. והוא אמר, אני סומך עלייך שאת, עם הכוחות שלך, תמשיכי לחפש את אחיך. תשמרי על אמא, ותשמרי על האחים שלך הקטנים. אבי המשפחה שם קץ לחייו. הוא לא יכל, לא היה לו את הכוח לחכות לו. לא היה לו את הכוח לחכות לציון. לא היה לו את הכוח הזה. ולראות את האיש הכי קרוב אלייך מתפרק ונמס ומת. מאז קטי מחפשת תשובות. רק ב-2005 היא מגלה את שתי עדויות שעליהן התבסס הצבא למות אחיה. זאת אף שהעדויות הללו נגבו בוועדת הגרנט עוד ב-1974. מתי בעצם ראית את ציון? כשהייתי על הגג של המוצב, הוא היה לידי. ומה קרה? לשמוע אותו, ידעתי שזה הוא, אבל בתוך כל ההמולה של הירי והניסיון של הסורים ללכוד אותנו, שמעתי קריאת כאב. מה? קריאת כאב, שמעתי איי. וזה היה ציון. אמרת באיזשהו שלב שאתה בטוח שציון טייב נהרג על הגג לידך? לא. אני רק ציינתי ששמעתי את קריאת הכאב שלו. אני לא הסתובבתי לראות אם הוא נהרג, אם הוא מדמם, אם הוא נפצע. החייל השני שעל בסיס עדותו קבע הצבא את מותו של ציון הוא אפרים זינגר, שהגיע למוצב יממה לפני הקרב ומעולם לא פגש אותו. קודם כל, איך אפשר לבסס עדות שמי שלא ראה את האדם וכל מה שהוא יודע זה השם? הדבר השני שקומם אותי זה תחושה של אטימות המערכת. אחרי כל כך הרבה שנים, משפחה של חייל שנהרג מבקשת את זה, אז מדינת ישראל יכולה לעשות את זה. שום דבר לא יקרה. העדויות שנחשפות מחזקות את התעלומה. במשך שנים נמנעו קטי ובני משפחה לעלות לקבר מתוך אמונה שציון עדיין בחיים. רק בשנת 2008 עלו להר הרצל להזכרה צבאית בנוכחות הרמטכ"ל. הגעתי לפה, עמדתי והסתכלתי. ראיתי בן 18, נפל בחרמון, מלחמת יום הכיפורים. אני מסתכלת, תאריך לידה לא נכון, היה כתוב כאן מאי, או 15 למאי, או 5 למאי, אני בכל מקרה צילמתי מיד את הקבר, הרמתי טלפון ליאיר בן שלום ואמרתי לו, לא מספיק שטעיתם במספר האישי של אותו פלוני אלמוני, עכשיו אני רואה שיש גם טעות בתאריך לידה שלו, אולי תבדקו בכל זאת מי קבור כאן. חוסר הוודאות לא נותן מנוח. ב-2012 משפחתו של ציון מגיעה למבוי סתום. היא מחליטה לעשות בדיקת DNA וסוחרת את שירותיה של מעבדה לזיהוי פלילי. הדגימה מאימא נמצאת פה. טוב, לא נגענו בה, עוד לא עשינו בה כלום. בסופו של דבר, הבדיקה תראה אם יש יחסי אם ובן, אם ובן, אם ובן, או אין יחסי אם ובן. וכאן... זה באופן מיידי, יודעים את זה באופן מוחלט. באופן מוחלט. מוחלט. מוחלט לחלוטין. אוקיי. משפחת טייב פונה אל משרד הביטחון ומבקשת לפתוח את הקבר כדי להשוות את בדיקת ה-DNA. היועץ המשפטי לממשלה מסרב לבקשה. אם הייתי אומר שיש סיכוי שזה יחזיר מישהו לחיים, בסדר. אבל אין שום עדויות גם שהוא ראו אותו בדמשק או שמעו עליו מאיזשהו מקום. רק כדי לחוש ודאות שזה הבן שליוו בקבר, אני חושב שזה היום ונורא לעשות את זה, כי יגידו כל משפחות חללי ישראל מ-48, אולי גם מתקופת השומר, בואו נתחיל לפתוח. יש קונסנזוס במשפחה בין כל האחים, האחיות והאימא, שציון הוא לא זה שקבור שם. אתם משוכנעים שכן? אז תנו להם להיווכח, מה אתם מסתירים שם? קטי ואחיה יוצאים למאבק משפטי
ומגישים עתירה לבגץ. קשה לי לראות נימוק משפטי, בטח שלא מוסרי, שמאפשר למנוע מהמשפחה לעשות את הבדיקה הזאת. אני רוצה להיות כמו כל משפחה שכולה, נקודה. לדעת שזה הכי ללכת, להדליק את הנר, להיות שם, לעמוד שם 20 שעות באותו יום עונש. להגיד, אחי, מדינה, אני מתנצלת, אבל אם הוא שמה, ואם הוא לא שמה, אז אני מבקש לדעת איפה הוא. ואני חושבת שזה חשוב מאוד שאמא שלי לפני מותה תהיה לה את הזכות הטבעית, אם יוכח שהכי קבור שם, שתוכל להדליק נר, כמו כל אם שכולה. לפחות פעם אחת. לפחות פעם אחת לפני שתעזוב את העולם הזה, העונש הזה לא מגיע לה. 40 שנה אחרי הקרב בחרמון, המלחמה של משפחת טייב לא הסתיימה.